טיפול פסיכולוגי כדיאלוג על החיים. איתנו דוקטור רבקה נרדי. דוקטור חן נרדי וגם אורחים. כל יום שני בשעה 12 בצהריים ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב, אנחנו שמחים להיות פה שוב. אני דוקטור רבקה נרדי ודוקטור חן נרדי. בתוכניתנו השמינית במסגרת סדרת התוכניות שלנו בנושא דיאלוג כטיפול, סליחה, כדיאלוג על החיים. אנחנו בני זוג, הורים לשלושה ילדים בוגרים, השותפים למכון דיאלוג אותו הקמתי בינואר 1990. שנינו עוסקים בטיפול אישי וזוגי שנים רבות, שנינו מרצים, מנחים, סדנאות וגם כותבים. אומנות הטיפול מרתקת אותנו והחלטנו להקדיש לה את סדרת תוכניותינו. כאמור, נשדר פעם בשבוע בימי שני בשעה 12 באולפן החיים הטובים. משך התוכנית יהיה כ-50 דקות. תוכניתנו היום תעסוק בשיקום האמון בין בני זוג לאחר בגידה. לפני שאני אפתח את הפתיחה הרשמית, אתה רוצה לומר משהו על הנושא שלנו ככה, חן? כן, שזה... אנחנו מדברים היום בלי אורח או אורחת. כן. ויש לנו הרבה מאוד מה להגיד על העניין. נכון, נכון. מורכב. אני בחרתי לפתיחה ככה להכניס את המאזינים שלנו לנושא קטע מתוך מאמר שכתבתי על שיקום האמון בין בני זוג לאחר בגידה שפורסם גם באתר שלנו, הוא יצא ב-2010. והרי אם אשתי לא יודעת, אני לא רואה שום בעיה, להפך, אני מגיע הביתה ויש לי הרבה יותר סבלנות אליה. בחוץ רעמה אסופה, גג רעפים אף מהבית, חושך מצרים הסתרר. איך אפשר לחיות עם אישה אחת כל החיים? זה לא נורמלי, גבר זקוק לגיוון. הנחש זחל באיטיות לעבר הבית הקטן, יושביו נמו את שנתם ולא הרגישו שזחל פנימה. אין שום פסול, אם גבר תופס מדי פעם איזה זיון מהיר, הוא עדיין יכול לאהוב את אשתו. המים גברו מעל הסכר ובכל הדיר פרצו בגבהים שלא יאמנו. לעבר הבתים הקטנים שעמדו על שפת הנהר. זה לא אותו דבר עם אישה בוגדת, אישה בוגדת עם הנשמה. הברק הקדים את הרם ופגע בעמוד החשמל שניצב ליד הבית, שריפה פרצה. אם אשתי תבגוד בי, אשתגע מבושה. אם ידע שבעלי בוגד בי, אכריז מלחמה. הסערה, המים והאש פרצו בבת אחת והנחש עיקיש. ובכן, מעשה הבגידה הרומנטית נתפס על ידי מרבית האנשים והגברים כאקט פוגעני, המערער באחת את האמון השברירי הנבנה ברוב עמל במהלך הנישואים. גם אם נגלה הבדלים מגדריים בין תגובת הנשים לבגידה לבין תגובת הגברים, הרוב הגדול של נשים וגברים יגיב למעשה הבגידה בתחושת זעזוע עמוק, כאקט המפר באופן אלים את שגרת חייהם. אמון הוא צורך בסיסי בחוויה האנושית, מיום לידתנו עד יומותינו. אמון בזולת המשמעותי לנו הוא עוגן בעולם הפכפך, המעניק משמעות לקיומנו. חוויית האמון היא הראשונית והבסיסית ביותר בין הורים וילדים, ובונה את תפיסותיהם העתידיות ביחס לעצמם וזולתם. כל הפרה של אמון מנקדות מבטו של הילד פוצעת, ומי לא נפצע במידה זו או אחרת על ידי הוריו שהיו והינם בשר ודם אנשים חולשות. עם הפצע הזה, המדמם יותר או פחות, מגיעים נשים וגברים למוסד הנישואים, תוך שהם מחפשים אהבה ונחמה. עכשיו הם אנשים בוגרים, אך בתוכם עדיין שוכן הילד הקטן, והפצוע המגיב בעוצמה על הבגידה של כאן ועכשיו, ממש כמו על בגידה של שם ואז. ולמרות ששם ואז נבגדנו אולי על ידי הורינו וחברינו הקרובים בהקשרים אחרים. לא הבינו אותנו, קיפחו אותנו, עזבו אותנו, הזניחו אותנו, החוויה של סכין בגב היא אותה חוויה. הצורך בנאמנות מצד הקרובים האינטימיים לנו היא כה חיוני לבריאות נפשנו, עד כי הפרתו במיני צורות, שהורים רבים אינם מודעים בשל חולשותיהם האנושיות, מתגלגל בתוכנו כמו ניגון ישן שהדיו מתנגדים בנשמותינו עד יומנו האחרון. והשאלה הגדולה היא איך מחזירים את האמון. ולמה אנחנו בוגדים בעצם? טוב, תראי, כל גבר ואישה והסיבה שלהם מאוד מאוד מגוון,
אבל אני בחרתי להתמקד במספר מועט של סוגי מניעים שאני פוגש אותם בחדר הטיפול. בגידת, אני קורא לזה בגידת הקיבלי. בגידת הקיבלי היא בגידה שאני פוגש הרבה אצל גברים שפועלים בעצם כילדים. הם גם מגדירים את עצמם כילדים. ואני עושה מה שבא לי, ככה אני. אחד המטופלים שלי אמר לאשתו, בעצם הסטוצים האלה הם לא נגדך. למה את לא יכולה לפרגן לי שטוב לי? זה גם פעולה בדפוס הקיבלי וגם הציפייה שזה יקבל פרגון, כמו שאמא מתפעלת או מפרגנת לילד שלה. בגידה מסוג אחר זה בגידת, אני יכול לקרוא לה בגידת האין ברירה. גברים ונשים שחיים עם בן או בת זוג בתנאי השפלה, אין להם יכולת להתגרש מסיבות שאני לא אכנס, אבל הם חיים תחת דיכוי והשפלה, ובעצם המוצא היחידי שהם בו הם גם מנמקים, המוצא הוא לא הייתה לי ברירה, זה לבגוד או למות. הסוג האחר הוא בגידה שנתתי לשם של אם לא עכשיו אז מתי. אפשר לקרוא לה גם בגידת גילה עמידה. אני מתאר את זה על הגבר, אבל אני חושב שיש כאן גם וריאציה נשית. בגידת גילה עמידה בעצם היא הבהלה שתופסת אותנו כאשר אנחנו מרגישים את ההזדקנות, וההרגשה היא שאני הולך להחמיץ את החיים האמיתיים. אני זקוק להוכיח לעצמי שיש לי עוד את זה, שאני יכול להיות גבר אטרקטיבי, שאישה נמשכת אליי. הערך העצמי שלי במיוחד, גם אחרי פרישה, מצאתי את זה לא מעט, אחרי פרישה שהכותרות על מי אני, מה אני, הערך העצמי שלי שהיה מותנה בעבודה ועכשיו העבודה איננה, אני צריך לחפש את הערך מחדש. אני אתן עוד סוג שאני קורא לו בגידת הבדידות. הניסויים נשחקו, אנחנו צמאים לעניין, לשרינג, להשתתפות, ואני יוצא החוצה. הדבר האחרון הוא בגידת הסמרטוטופוביה. הזכרתי אותה כאן בסדרה כמה פעמים, אבל היא באמת אופיינית מאוד לגברים שחיים עם נשים חזקות, עוצמתיות, פמיניסטיות, מאמינות בשוויון, והגבר שכל ערכו העצמי בנוי על שליטה, על להיות מספר אחד, על להיות ראש המשפחה, גבר גבר, מרגיש מאוד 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 למטה ומחפש באמצעות הסקס להגיע לאישה שכל מה שיעניין אותה זה השכבשו אותה, שיראו לה את החלק המיני, ושם זה עומד. הגבר בורח למקום הזה, עוזב אחריו, פשוט בורח מהתמודדות ומצמיחה ומגדילה. זה פחות או יותר הסוגים ש... אתה יודע שאני מקשיבה לך, אני תכף אדבר על על ההיבט הנשי של בגידה. ההרגשה היא שבעצם, אתה יודע, גברים יכולים לומר ואומרים שבעצם לא צריך למנות כל כך הרבה סיבות. כל הסיפור של מונוגמיה הוא מטורף לגמרי. מי יכול להישאר ולשקע וליהנות ולהרגיש תשוקה עם אישה אחת במשך 50 שנה או יותר? ולכן רבים נותנים לגיטימציה ואומרים שבכלל לא צריך לעשות את זה בסתר, אלא הם אלה שבעד ניסויים פתוחים, שהבגידה היא לא תהיה כרוכה בשקר וגם לא בגידה, אלא פשוט להרבות את החוויות המיניות וגם להישאר נשוי, ואתה יכול לעשות את הכל יותר טוב בלי כל הסתרות והשקרים. כמובן שבמציאות, המציאות היא יותר מורכבת, ואני יצא לי לטפל בזוגות שהלכו לכיוון הזה,
לא הצליחו אבל לעקוף את הרגשות של האשמה, של הבושה, של ההשפלה, של הקנאה וכו'. אני רוצה להתחבר לדברייך, אבל מהצד הנשי דווקא. כן. שעולה, פשוט זכורות לי שתי נשים, מאוד מרשימות שתיהן, שבאו בהצעה כזאת לגבר. זאת אומרת, בוא ניסויים פתוחים, בוא נעשה שלישייה, בוא, אני זוכר גבר שתפס במרכאות, או לא במרכאות, תפס את אשתו על חם, והם מגיעים אליי שניהם, והאישה מבקשת ממני לדבר איתי בנפרד, ואז היא אומרת לי, אני מאוד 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 הייתי רוצה שתשכנע את בעלי שזה בסדר גמור, שאני אמשיך כי זה חסר לי, ושאני גם מרשה לו, והיא נדהמה כשאמרתי לה, לא, אני לא יכול לעשות את זה, כן. גם כאדם, גם כאיש מקצוע, וכמובן נימקתי, כן. לה מדוע. אולי נדבר על זה בהמשך. אתה יודע, אחד ה... אני הייתי יכולה את כל הדברים שאמרנו עד כה לסכם למה אנשים נותנים לגיטימציה לבגידה בביטוי אחד קטן שאני מצטטת מתוך השיר של בנינו בן נרדי בקובץ השירים שלו, הבזקים של תפיסה מדויקת, שגם בחרנו בו בשיר הזה גם כחלק מהמופע שלנו, הבזקים של תפיסה מדויקת. והשיר נקרא מאהבת. אם אני אבחר לדכא את היצר, לא יהיה לי על מה לשקר. אם אבחר לעבוד את השמש, הירח יפסיק אליי לדבר, ועדיין אני לא מוכן לוותר על מרחב המחיה בין השגרה לסטייה, על הטעם לחיות, על הלב הבוער כשאני מתקשר ומוצא איתה את השעות הפנויות, על הפרס שמגיע לי, כי עשיתי כל חיי כל מה שצריך, אז למה שלא יהיה לי אותה? מאהבת היא כל מה שאני צריך. ויש המשך כמובן, ואני חשבתי, על המגיע לי בהיבט הנשי, ואני רוצה כאן להתייחס לגיבורת הספר האחרון שלי, כל יום בשעה 11:15, אלינור, שאתמול רואיינתי על ידי, פתאום שכחתי את שמו. דן מרגלית. דן מרגלית, תסלח לי דן מרגלית, כן, בערב חדש על הספר, והספר עוסק בהמון סוגיות, אבל יש גם סיפור אהבה לגבר נשוי. והוא התעניין מאוד בעניין הזה, ואמרתי לו שהגיבורה שלי, שחיי הנישואים שלה נהרסו כליל, והיא גם לא ניסתה מעולם לתקן, והיא באמת באה למטפלת כדי לכתוב את סיפור חייה, היא לא מעוניינת בכלל לתקן, אבל אין לה שמת של רגשי אשמה, כי התחושה של מגיע לי, כי אני ניסיתי, כי עשיתי, כי הוא פגע בי, כי הוא בגד בי, כי הוא השפיל אותי, כי הוא לא מעניין אותי, כי בכלל אני לא אוהבת אותו, כי היא בעצם דחקה הצידה כל רגע של אשמה. זאת אומרת שתחושת המגיע לי, שהיא הרבה יותר בולטת אצל נשים, בתקופה שהשוויון הוא יותר לגיטימי, ונשים גם לא תלויות עד כדי כך בכלכלה ובכסף, בתלות בבעל, הן יכולות להרשות לעצמם להגיד את המילה מגיע לי. מגיע לי כי אני מטפלת בבית, כי אני מטפלת בילדים, כי אני מקשיבה לבדיחות שלך, כי אני מוותרת לך שתצא ללמוד. ויש רשימה מאוד מאוד ארוכה. מגיע לי קצת אהבה שאתה לא יודע לתת לי. רק על זה משהו. כן. אני מאמין שנגיע לזה יותר מאוחר על העניין המגדרי, אבל אני רציתי לתת כרגע פידבק קטן שהוא אונליין, כמו שאומרים. כשאני מקשיב לך אומרת או מצטטת את הנשים האלה, האוזן שלי פתאום קולטת כמה זה לא אותו דבר כשגבר אומר את זה וכשאישה אומרת. זה בערך כמו אדם נשך כלב, וואו, זו חדשה. כלומר, לשמוע מאישה את האמירות שהגבר אומר אותו דבר, ופתאום, ואני אומר, וואו, אבל זה הרי חילול קודש מה שפה קורה. ואגב, אלינור, גיבורת ספרי, היא מגדילה לעשות, אפילו כשכתבתי אותה, היה לי קשה, אבל הבאתי את הדמות, כי היא דמות שהמודל הפנימי שלה הוא מודל מאוד גברי, והיא הולכת עם המגיע לי שהציל את חייה בעצם, כי היא התחברה בחדש לנשיות שלה שהלכה לאיבוד.
כן, זה דבר שהוא קשה לתפיסה, אבל הוא חלק מהמציאות שלנו, כלומר, גם נשים וגם גברים, הם מסתכלים על החיים שלהם ומתרצים את הבגידה, ומגיע לי עם הרבה מאוד תכנים. לגברים יש אקסטרה. הם לפעמים עושים את זה כי אין להם מספיק סקס לפי טעמם. גם את הדבר הזה אני פגשתי לא מעט אצל מטופלים בכל הגילאים, שהגבר אומר, אבל אני זקוק לזה, לסקס כל יום, והיא רוצה את זה פעם בשבוע, ואני לא מוכן לוותר, וכו' וכו' וכו'. אני חושבת שבשלב זה כדאי שנעשה התנחתה מוזיקלית, ובחרנו בשיר, היה או לא היה, מילים אלכסנדר פן, לחן מרדכי זעירה, ואני בחרתי לקרוא את הבית הרביעי מתוך השיר, ואחר כך נשמע. היה או לא היה, הפשר לא נודע לי, לילה היה לילו, לילו היה לא לה. בכל פגישה מקרית יש משהו פטלי, יש לחן גורלות בלב העלילה. היא אותו אהבה, הוא אהב את היין, ושניהם אהבו ללקט כוכבים. הירח אהב את שניהם, כי עדיין הירח אוהב לאהוב אהובים. נשמע. בכל גישה מקרית פורחת איזו תחלת, לכל מבט ראשון ניחוח עלילה. היה או לא היה, ישנם לילות כאלה, לילך היה לילו, לילו היה לא לך. נפגשו במקרה גם מקרים בימינו, היא הייתה עצובה, הוא שקט ושטוי, הוא אמר תסלחי לי מה טוב עולמנו, אם אפשר עוד לפגוש איזה פלא בדוי. היא אותו אהבה, הוא את בית המרזח, ושניהם אהבו את הלילה ברחוב, כל חצות את ליבם עד ביתה הירח. ליל נוחה, היא שתקה, לילה טוב. היה או לא היה, הפשר לא נודע לי, לילה היה לילו, לילו היה לא לה. בכל גישה מקרית יש משהו פטלי, יש לחן גורלות בלב העלילה. היא אותו אהבה, הוא אהב את היין, ושניהם אהבו ללקט כוכבים. הירח אהב את שניהם, כי עדיין הירח אוהב לאהוב אהובים. ושתקו יראים לנפץ את השקט, רק ליטוף אישוניו מלטף את הראש. היא כמעה בגיינו, כי שפתו מתנשקת עם כוסית אדומה מחשמל ותירוש. היה או לא היה, תמימות היא אותו חלץ על סף דלתה הצר, גבעו הרבה לילות. היה או לא היה, חלום בדוי או פלא, לילו היה לא לה, לילה שלו עד כלות. הימים לא חיכו, כה חובזים בימינו, הימים שהסכינו לחתור אל החוף. היא חשבה מה היום מצחיק עולמנו, אם אפשר בו עדיין כל כך לאהוב. היא אותו אהבה, הוא את בית המרזח, שניהם אהבו את הפחד החד. הימים לא חיכו, ושמע הירח את לחשה אומר לו בלילה אחד. היה או לא היה, תמימות היא או איוולת, לילי היה לילך,
לילך היה לא לי בכל פגישה מקרית נרצחת איזו תחלת עייפתי לאהוב שלום לך לא לי שלום לך לא לי שלום לך לא לי שלום לך לא לי שלום לך שלום, שלום לך, שלום, שלום, שלום. למאזינינו שהצטרפו אותה, אנחנו מזכירים שאנחנו באולפן החיים הטובים משדרים את תוכניתנו טיפול כדיאלוג על החיים. באולפן אנוכי דוקטור רבקה נרדי ולצידי דוקטור חן נרדי. סדרת תוכניות המביאות חוויות מעולם הטיפול האישי והזוגי בגישה הומניסטית שוויונית בגובה עיניים. כך כל יום שני בשעה 12 בצהריים ברדיו חיים הטובים. תוכניתנו היום עוסקת בשיקום האמון בין בני זוג לאחר בגידה, וחלקה השני של התוכנית נשוחח על השלב הראשון בטיפול, הקשבה לרגשות של הנבגד, של הנבגדת, וכיצד מי שפגע, מי שבגד, מכיל אותם. אני בחרנו להתחיל באיזשהו דיאלוג מתוך סיפור שכתבתי בקובץ סיפורים אור מריר שיצא ב-2013, שם הסיפור מכתב רשום ונקרא כמה שורות דיאלוג בין הגבר שבגד לבין אשתו. ואת, מתי לאחרונה את ראית אותי כגבר? לראשונה מזה שנים חשה איך פניה מאדימות מכעס. יש לך טענות? שמחה כשניבל, ביקש את סליחתה. כמה בנאלי ודוחה חשבה. מה אתה רוצה? מה את רוצה? השיב בשאלה. אעשה הכל כדי לפצות אותך. אבל מה איתה? מי? ומה תעשה עם הילד או הילדה שיוולדו לך? אני לא יודע. אני אבוד. אני לא רוצה לאבד אותך. תפסיק להתאמם, כבר איבדת אותי. שנתיים אתה חי עם אחרת ומשקר. מה אני בשבילך? עכשיו ניבלת? אני לא רוצה אותך, אתה איש דוחה. הוא החביר. אני לא רוצה לאבד אותך. חזר על המשפט הזה כמו מנטרה שאולי תציל אותו. אבל כבר איבדת, חזרה היא על המנטרה שלה. תביני, נסחפתי. לא אהבתי אותה. אתה טיפ. פש, זעקה בלחישה. אתה חסר לב. ראה מה עשית לי, מה עשית לה. נכון, נכון, אני נסחפתי, אני מודה. היא לא חשובה בעיניי. אני רוצה אותך. אני רוצה את המשפחה שלי. מאוחר מדי, לך מהבית. אני לא רוצה ללכת. אני אעשה הכל. מה תעשה עם הילד שיוולד לך? נמצא פתרון. איזה פתרון? אתה עוזה. תני לי הזדמנות. לא רוצה לדבר איתך יותר עד שלא תספר לי הכל. וכך זה נמשך ונמשך. הם היו מותשים. מה את רוצה? שאל בייאוש. את רוצה שלא אחזור? שאלך למלון? שתקה. לא חשוב, אמרה לבסוף. תעשה מה שאתה רוצה. אוי, ריבה לריבה, למה אני אגיד לך? כן. אני רק מלקרוא את זה, אני מרגיש את הקטסטרופה, כאילו אני בתוך הייאוש הגדול של הגבר הזה, שמנסה ממש, מנסה להימנע מליפול לתאום, מנסה לשקם את האמון, מנסה להחזיר, לתקן, לקבל ממנה איזשהו סוג של מחילה, סוג של הזדמנות, ואני חושב שזה האתגר, באמת אתגר טיפולי אדיר לשקם את האמון הזה. ואני חושב שכשגבר או אישה כבר מבקשים בצורה כזאת, יש כבר איזה, יש כבר סיכוי למשהו שיתקדם פה, כי הגבר פה, אני שומע אותו מתוכי כאילו מכיר בטעות, הוא יודע שהוא צריך לתקן. הבעיה הרבה יותר גדולה כשאני פוגש גברים בחדר הטיפול שאומרים, אני לא רוצה אפילו לבקש סליחה, היא הביאה אותי לזה, היא גרמה לי, היא עשתה לי ככה וככה וככה וככה, ובעצם מציגים את עצמם כקורבנות של האישה, שבעצם את, ה,
את, את מעשה הבגידה, זה בכלל היה הצלת נפשות, ש, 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 שבגללה, בקיצור, כמו בסטריאוטיפ, אישה בונה, אישה הורסת, היא אחראית לכל התנהגויותיו. לוקח זמן להביא את הגבר בכלל לרעיון שהוא לא קורבן שלה, אלא קורבן של פרשנויותיו, התנהגויותיו, רגשותיו וכו'. זה מאוד מעניין, כי הנטייה להאשים את הקורבן במחדל שלך, היא נטייה שהיא קיימת בהקשרים רבים מאוד, לא רק בנושא של בגידה, ומי שיכול להרשות לעצמו לעשות את זה, אנחנו רואים את זה גם במצבים פוליטיים, שמאשימים את החלש בתוקפנות שלנו, החזקים. וזה יכול לקרות, הדינמיקה הזאת, שמי שפגע הוא בעמדת כוח, מאשים את החלש בזה שהפגיעה נוצרה בגלל שהוא לא התנהג כראוי, זה קורה ביחסים ההיררכיים בכל הרמות, ובין גברים ונשים, זה בהיסטוריה. אז כמובן, גם זה קורה כאן, כשהוא בגד, אבל היא אשמה, כן. כי היא לא נתנה מספיק סקס. כן, אני רק רוצה, אני כבר מרגיש בתוכי את ההזדהות איתך, כשאת אומרת, מאשימים את הקורבן, מי שחזק מאשים את הקורבן, אני רוצה להציע, ואני את זה כמטפל ממש רואה כדבר כל כך מרכזי. אני מאמין לגבר או לאישה שמציגים את עצמם כקורבנות של הצד השני, נכון. שהוא אילץ אותם. זאת אומרת, זה בא ממקום מאוד אותנטי, אמיתי. נכון. הפרשנות הפסיכולוגית בעיקר הסוציולוגית, שמדובר פה בכלל בסיפור של כוח. כן. כל הסיפור של כוח הוא שמור איתי. כאיזשהו מצפן מוסרי שאני זוכר אותו, אבל זה לא אסור לקחת את תחושת הקורבנות הזאת, אלא להתייחס אליה כאדם טובה, הנה, אדם שמרגיש את הקורבנות הזאת, מאוד בעדינות, מאוד בעדינות, להתקדם לקטע של כך אחריות על איך אתה פירשת ואיך עשית. עכשיו, לכן אני נוהגת להציג בתחילת טיפול, וזה גם המאמר שכתבתי, שיקום האמון בין בני זוג לאחר בגידה, הוא בעצם פותח את הרציונל שהשלב הראשון בטיפול זה שאין סימטריה, שיש קדימות להבעת הרגשות של הצד שנבגד, ושהצד שבגד, בלי קשר לכמה הוא מרגיש קורבן או לא קורבן, תפקידו עכשיו להקשיב. אין סימטריה בטיפול. אני מכריזה על זה. אני אומרת, זה השיטה. ואם אנשים לא קראו את המאמר, אני שולחת אותם לקרוא, כי לשיטה הזאת יש רציונל. כי האדם שנבגד, הוא צריך לקבל הכרה. כרעידת האדמה, שאני הדגמתי אותה באופן פיוטי בתחילת התוכנית, זה קטע שכתבתי בזמנו, שרציתי להמחיש את החוויה הרגשית כסוג של באמת זעזוע בטבע. הדבר הזה הוא חשוב שהוא יופנם ויוסכם על ידי בעיקר הצד הפוגע. כן, אני לפעמים, לפני שאני מגיע למקום שאת מדברת, ההקשבה לצד האחר, אני מוצא לפעמים שדרושים שני צעדים מקדימים, ואני יושב עם הגבר לבד, או עם האישה לבד, עם הצד הבוגד. כן. ודבר ראשון, נותן לו ולעולה אפשרות לסלוח לעצמם. כלומר, אתה לא חיית אדם, אתה לא מפלצת, אתה התפתית, אתה הגעת מתוך המצוקה שלך. אני חושב שהסליחה העצמית היא חיונית כדי להתקדם לבקשת הסליחה מהצד האחר. זה צעד ראשון. הצעד השני שהוא הכנה להקשבה לאישה, או להקשבה לגבר, תלוי מי הצד שנבגד, זה שאני מבקש את רשותו של הצד הבוגד, שיושב איתי בארבע עיניים כרגע, מבקש את רשותו לשוחח איתי 10 דקות, בין 10 ל-20 דקות, בתור הצד שנבגד, כן. כלומר, או בצד אישי, או כאשתו, או אם זה האישה הבוגדת כבעלה הנבגד, כן. ואני משוחח. וכאן
יש רגע שהוא רגשי, הוא לא הסברים ולא אינטלקט, אלא איך את הרגשת, אני שואל את הגבר שהפך לאישה, איך את הרגשת כשלראשונה זה נודע לך, כשקלטת שבעלך בוגד בך. והוא מדבר עכשיו כאשתו, ולפעמים אני רואה זעזוע על הפנים של הצד שמשחק את הנבגד, עם לראשונה הבנה רגשית ולא רק הבנה מוסרית. וזה דבר שהוא מטלטל ובעיניי חיוני לפני שמגיעים. בהחלט, בהחלט. לפני שמגיעים לשיחה עם הצד הנבגד האמיתי. אני מתחברת ואני עושה את זה גם. אני רוצה לציין עוד איזשהו דבר שהוא עולה בשנים האחרונות אצל גברים שבגדו. שיש תחושה של חוסר אסרטיביות שבא לידי ביטוי בזה שהגבר אומר לאשתו, זה שום דבר, זה רק בשר, זה אין לי כלום איתה. והוא מצמצם, הוא רוצה לסלק את זה, הוא רוצה לסלק את זה. ומה מסתבר? שהרבה פעמים גברים נקלעים למצבים שהם, בשביל האישה הם אומרים זה כלום, למצבים של להיות נורא נחמד, שאתה נגרר לאיזושהי מערכת יחסים שהופכת להיות סוג של פלירט או יותר מזה, כי אתה נורא רוצה להיות, אתה זקוק למשהו, אתה לא יודע איך לשים גבולות. כלומר, אני למדתי דבר מאוד מעניין, זה היה במסגרת עבודת הדוקטורט שלי, שהיכולת לעמוד בפיתוי היא בעצם, היא יכולה לנבא במידה רבה כמה אנשים יבגדו. איזה מנגנונים אנחנו משתמשים בהם כדי לעמוד בפיתוי שעומד לפתחנו, כי זה מאוד מפתה לבגוד. אתה מקבל משהו שאתה לא מקבל מבין הזוג, ולא רק בגלל שזה אדם זר שעוד אין לו שום חשבון איתך. ומה עם הגבולות שלך? איך אתה שם גבולות? האם אתה כמו נטורי קרתא, עושה עזרת נשים, עזרת גברים? אתה אדם חילוני. וכאן אני למדתי לפחות על המנגנון הנשי, שנשים מדמיינות את הפגיעה של בן הזוג שלהם, והם כל כך, עוד לפני שזה קרה, הם כל כך המומות מהאפשרות של הפגיעה, שזה הרבה פעמים מהווה קו אדום בשבילם. כן, אוקיי, אז אני רוצה לומר משהו על הצד, דיברת על המגדר, שיש כאן משהו שעדיין לא מספיק הדגשנו, וזה שבעצם הפיתוי מבחינתו של הגבר, הוא מבחינה חברתית, מבחינה סוציולוגית, יש פיתוי עצום לגבר לבגוד, מפני שהדבר לא הופך אותו, כמו שהוא הופך את האישה, לזונה. בעיניים החברתיות היא זונה, אין מילה גסה, מעליבה ומשפילה יותר מאשר המילה הזאת. זאת אומרת, אני חושב על המחסום שלה מול כל המחשבות, הזיכרונות, הידיעות שלו על זה שגבר שעושה את זה הרבה הוא אחלה גבר, הוא קזנובה, הוא דון ג'ואן, נכון, איך, הוא מעד, העיתונות מתארת את הבוגדים הגברים, בעיקר את הפוליטיקאים, הוא מעד, לא התפתה, מעד, כלומר הלך ברחוב, נפל, בעצם המדרכה אשמה, או האישה היא שפיטטה אותו וכו' וכו' וכו', אבל הוא עשה את מה שגבר עושה, לגבר, גבר עושה מהצד, האישה בוגדת. הבדל אדיר, גם, ואני מזכיר את זה שוב, לגבי הקווים האדומים, שכשאת מדברת על האישה, את מתארת קו אדום, נחרץ, חד משמעי, אצל הגבר הקו הוא אולי לא כל כך אדום, ואולי הוא לא רציף, אולי הוא גם מקוטע קצת. מבחינה חברתית, יש לו את ההרשאה. כן. אני רוצה רגע לסכם, לפני שנעבור להתנחתה המוזיקלית, שהטיפול הוא בעצם כולל שלבים, אבל יש בו גם תהליך מעגלי. עברנו לשלב הבא וחזרנו. ואני רוצה לציין שהשלב הראשון והחשוב מאוד זה הבירור הרגשי. הבירור הרגשי של האדם הנבגד, יש בו קדימות, ואחר כך יש בירור רגשי של האדם שבגד, הגבר או האישה,
שזה חשוב גם בשלב מסוים, השלב השני, כבר לעבור לסוגיות בתוך הניסויים שהיו מטוטאות מתחת לשטיח. אבל זה אפשר לגשת לשם אחרי שהאדם שנבגד קיבל את קדמת הבמה, והוא קיבל את ההקשבה, והוא קיבל את ההכלה, אפשר לעבור גם לשם. ואז אנחנו מגיעים, ובעצם זה יהיה החלק השלישי, ואיך בתכלס אנחנו פועלים להחזרת האמון. אנחנו באתנחתא המוזיקלית בחרנו את השיר ברית לא מותרת, מילים ולחן אסתר אסתר שמיר, בביצועם של אסתר שמיר ושלמה ארצי, ונקרא את שני הבתים הראשונים. אתה מוכן לקרוא כן? טוב. לכאורה עוד פגישה מיותרת, שני זרים נתקלים זו בזה. הוא מזכיר נשכחות, היא נזכרת, הן זו יד המקרה. לכאורה רק שיחה מנומסת, המילים התפלות ביותר. הוא פותח אשנב, היא נכנסת, הן זו יד המקרה. אך מתחת לפני השטח, כל גופם רועד מאוד. לא יוכלו להיפרד שוב לבטח, כי ליבם יקום וימרוד. הו, אל תוותרי עליו, אל תוותר. גורל הוא לא סתם תרח עיוור. נשמע. לכאורה פגישה מיותרת, שני זרים נתקלים זו בזה, ומזכיר נשכחות מנזכרת, אין זו יד המקרה. לכאורה רק שיחה מנומסת, המילים התפלות ביותר, הוא פותח אשנה, היא נכנסת, אין זו יד המקרה. לכאורה עוד פגישה מיותרת,
כותרת שני זרים נתקלים זו בזה הוא מזכיר משכחות ונזכרת אל זו יד המקרה למאזינינו שהצטרפו אתה, אנחנו מזכירים שאנחנו באולפן החיים הטובים משדרים את תוכניתנו טיפול כדיאלוג על החיים. באולפן הנוכחי דוקטור רבקה נרדי ולצידי דוקטור חן נרדי. סדרת תוכניות המביאות חוויות מעולם הטיפול האישי והזוגי בגישה הומניסטית שוויונית בגובה עיניים. כל יום שני בשעה 12 בצהריים ברדיו החיים הטובים. תוכניתנו היום עוסקת בשיקום האמון בין בני זוג לאחר בגידה. בחלקה השלישי והאחרון של תורניתנו נשוחח בעצם על התכלס של הטיפול, כיצד משקמים את האמון. כן, אני נזכר בגבר שהגיע לטיפולי, הוא נתפס, שוב המילה הזאת נתפס על ידי אשתו, הוא הגיע מזועזע ו... בעצם שאלה אחת הייתה לו שהוא חזר עליה ממש חזור וכל פעם כל מה שאמרתי הוא אמר כן אבל למה עשיתי את זה? למה עשיתי את זה? זה כבר לא פעם ראשונה שאני בגעתי באשתי אבל אני אוהב אותה, אני כל כך אוהב אותה ואני עושה את זה. במקרה הזה הפרשנות של האירוע, לתת לו קונטקסט, הבנה, כי כל מה שעניין אותו רק שהוא לא משתגע או לא מטורף או לא סקס מניאק או לא נרקומן של סקס, הוא רצה להבין. וזו הייתה העבודה על שיקום האמון שלו בעצמו. חייבים לשקם את האמון של הבוגד בעצמו כדי שהוא בכלל ישקיע בשיקום האמון. והפרשנות שיחד איתו בנינו על סמך המציאות שהוא הביא, היה שבעצם במשך שנים הוא מרגיש את עצמו כסרדין ליד אשתו. כבר דיברנו על סרדין קריש דולפין, כמטאפורת הסרדין משקף את הפחד, את החולשה. שבעצם היו לו המון חסכים, לאו דווקא, לא רק במין, אבל בביטוי הצרכים שלו, במה חשוב לו, מה לא חשוב לו, מה הוא רוצה שיקרה בבית, שינויים בתקשורת עם הילדים, בחינוך, בפרנסה, בקניות, בהמון המון דברים. האיש לא דיבר. והוא קלט את הדבר הזה, ומהר מאוד הבין שכאשר כוס האיסורים הסרדינית מלאה, הוא פשוט עבר לקריש. והוא מתאר את התהליך של, אז החלטתי שעכשיו נגמר, אני לוקח את מה שמגיע לי, היות והסקס נהרס ולא קיים, כי כמובן בגלל כל הבעיות שדיברתי עליהן, כל הסרדיניות הזאת, הלך הסקס, אני עכשיו לוקח, מגיע לי, ועוד פעם מגיע לי, ועוד פעם מגיע לי, והוא בוגד סדרתי. כאשר הוא הבין את הדבר הזה, בעצם נוצר מצב שפתאום ברור מאוד, שאתה כגבר, כאדם, לא יודע המון דברים לעשות בתוך הזוגיות שלך. למשל, לא יודע מה זה שיחה זוגית. לא יודע לדבר עם אשתך. לא יודע להגיד מה אתה רוצה, מה אתה מרגיש, מה אתה חושב. אתה גם לא יודע להקשיב לה. וכשההבנה הזאת, כשהסימון הזה ירד, קבענו את הפגישה הזוגית, והאישה שאלה בדיוק כמו, למה עשית את זה? כי אני אוהבת אותך, כי הרגשתי שאתה אוהב אותי. אבל עשית את זה, למה? והוא עם דמעות בעיניים דיבר ממש בצורה דולפינית ונתן לה את הרציונל הזה. וכאן התחיל הטיפול הזוגי בעצם, והטיפול הזוגי הוא לשקם את החוויות, אני אגיד את זה כך, לחזק את שרירי הדולפין, להיות בעל יכולת תקשורתית, רגשית, של הקשבה, של דיבור, של הבאה, של דיון, וכך הזוג הזה התקדם כן. ושיקם כן. את עצמו. אני אקח את אותו רעיון, אבל מהכיוון של האדם הנבגד, שאני מוצאת את זה שאלה שגם גברים נבגדים שואלים, וגם נשים נבגדות שואלות. מי ייתן לי ערובה שזה לא יקרה שוב? ויש אנשים שמכניסים את עצמם ואת בני זוגם לחדר חקירות.
מתה כללי, משטרה. רוצים לדעת כל פרט ופרט, גם את הפרטים הפיזיים, את הפרטים הרגשיים. מה עשית, מה בדיוק עשית לה, ואיפה זה היה, ובאיזה שעה, ובאיזה תדירות. ובני הזוג שבגדו, שהם מרחמים על בני זוגם, ורוצים לחסוך מהם את הפרטים, משקרים שוב, ואז תופסים אותם, אתה לא סיפרת הכל. ומתחיל להיות פה מחול שדים של חקירה משטרתית, שצריך להביא עוד מעט עדים וראיות, וצריך להפסיק את זה. אני אומרת להם שאנחנו נדרשים בחיים לפעמים להחלטות אסטרטגיות שהן עוזרות לנו לעשות קפיצה תודעתית, כיוון שאיסורי הבגידה לשני הצדדים הם מאוד מאוד קשים. אנחנו לא, אין לנו כוח אלוהי לדעת מה יהיה בעתיד. מתן אמון זו החלטה אסטרטגית. זה כמו אדם שלא הולך ללמוד כי הוא לא בטוח שהוא יצליח לסיים את האוניברסיטה. הוא לא משנה מקצוע כי הוא לא בטוח שתהיה לו עבודה. ואני משווה את זה לדברים האלה. אני אומרת, אנחנו עושים דברים בחיים בלי שיש לנו ערובה. אין שם תשובות מוחלטות שתהליכים שאנחנו עושים, הם יביאו לנו את התוצאות. אותו דבר גם עם אמון. וכוס האיסורים בבגידה, ובעיקר בתהליך טיפול, היא מאוד ברורה ומלאה לשני הצדדים, אלה שבאים, אלה שנשארים. אתה רוצה להגיד משהו? כן, אני רואה שהזמן הולך ואוזל, אז אני אנסה להגיד את זה מאוד קצר. סקס, כמו שראינו, זה לא הסיבה היחידה לבגידה, יש המון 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 סיבות, והמתחיל בזה היחסים, אבל זה תהיה טעות לא לסיים תוכנית כזאת בלי לדבר על גיוון חיי המין. בסופו של דבר זה אחד הנימוקים הלא מצוצים מהאצבע, אלא אמיתיים של אנשים שרוצים את ההתרגשות הזאת. וכאן אני חושב, הייתי רוצה לדבר על שתי נקודות. אחת, לתת לגיטימציה למה שנקרא אוטו-אירוטיקה. יש לאדם, גם לאדם נשוי, חיי מין עם אשתו, ולגיטימי מאוד שתהיה לו, יהיו לו חיי מין עם עצמו. בלשון פחות מצוחצחת, עוננות. עוננות, פנטזיות, משהו שאדם עושה עם עצמו, מפני שלא כל הזמן בן הזוג או בת הזוג זמינים, מוכנים, רוצים, מתחשק להם. ולא להיכנס לפינה שלי אם אין לי את זה עם בת הזוג, המשמעות היא מיד לבגוד בבן הזוג, ממש כן. לא. להיות חושבת, שם. כן. זה יפה, אבל אני רציתי לדבר על האמון כתפיסת עולם. אנחנו כאן נעצור, כי יש עוד הרבה מה לומר. אנחנו רוצים לסיים את התוכנית בהקשבה לשיר אהבה בת 20, שכולנו מכירים ואוהבים, מילים ולחן ז'אק ברל, תרגום נעמי שמר בביצועו הנפלא של יוסי בנאי. אין לנו זמן להקשיב להקראה, אז אנחנו ישר נשמע. ונתראה בשבוע הבא. ידענו אש, ידענו רעם, ואהבה בת 20. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. וחדר זה עודו שומר זיכרון ימים יפים יותר, עקבות סופה אשר ברחה לה. כאן שום דבר אינו דומה לאשר עבר, לאשר חומק, לאשר הולך איתנו הלאה. יפה שני, את יחידה ומחושפה שני, מאור השחר עד ליבו לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין. אני מכיר את כישופייך, את השקרים, את הסודות. צריך תמיד לפקוח עין,
להישמר ממלכותו. ובלילות הכי קרים היו ודאי גם אחרים שאת גופי חיסי באונחת. הן אחרי ככלות הכל היה לי כישרון גדול להזדקן איתך ביחד. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד ליבו לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין. הזמן שיר אבל מנגן עוד, והימים כואבים, אך אין מלכודת מסוכנת כשלוותם של אוהבים. אם את רוצה עכשיו לבכות, ליבי עכשיו נקרא פחות, יש בזהירות עכשיו ללכת. זה קו הגבול מכאן עד כאן, כי המשחק הוא מסוכן, המלחמה ברוך נמשכת. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד ליבו לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין.